קוצים כואב זה מה שאת תנסי את הכואב למשוך קצת יותר מה קרה? אני מצטערת, אני פשוט אלרגית לריסוס הזה מה? אני לא מריח כלום בצ'כי שום דבר עשה עוד פעם אם זה הקוצים כואב זה סירחון הזה בוקר טוב, רני, מה זה? רק אני לא מריח שום דבר כן היית מראה? שלומך? אני לא מריח כלום! בסדר. שמוליק. אין לי חוש ריח. מה, עכשיו אני גם תטרן? וואלה יופי, גם תסמונת תורט, גם תטרן, ראית לו זה? מה תעשה לי עוד? אה? פנוי לעוד? ליופי.